It has been 6 months since the war in Lebanon, but the damage persists. It will take years until the Galilee returns to its previous state. But the people's love for the land is stronger. Students and volunteers from all around the world came in mass to help revive the green beauty of Israel's northern forests. Karen Kayemet, together with American and Canadian donors, is working hard with different projects to support the residents and the ecology of the region. מה שקורה פה היום זה דוגמה נהדרת למה שקורה אצלנו בשלושה חודשים האחרונים. מאז שהסתיימה המלחמה, עשרות קבוצות של בני נוער ומתנדבים מכל הארץ, מכל החתך של האוכלוסייה שבאים לפה לעזור בפעולות השיקום של היערות, אם זה פינוי של השטחים שנשרפו, אם זה הכנת שטחים לנטייה. דבר ראשון, אנחנו לומדים לשמור על הטבע, שאם אנחנו נותנים את היער הזה, אז גם אנחנו נשמור עליו. לא בכל יום יש לי את ההזדמנות הזאת לבוא ולנטוע עצים ולחדש את מה שנהרס פה. ואף אחד אחר בעצם לא יעשה את זה, אז אני חושבת שזה ממש עושה לי טוב בלב. In order to maximize the results of the effort, Karen Kayemet has been acting in coordination with the municipalities of the region. סך הכל אני רוצה להודות לכל אנשי הנהלת קרן קיימת, שהם באמת עושים עבודה יפה, לא רק במרחבים שעוטפים את הערים, אלא נכנסים לעשות את העבודה גם בתוך הערים, וצריך להצדיע לכל אותם אנשים שמטפלים בירוק, ואני חושב שכל מי שלוקח את המשימה הקשה הזאת, זה אנשי קרן קיימת, שאנחנו מחבקים אותם כל השנה, לא רק בעיתות של משבר, ואני רוצה להודות להם באופן אישי, בשמי ובשם כל התושבים. תודה רבה. The commitment of the people is impressive. We witnessed young volunteers who came to help without being asked. קודם כל היה פרויקט ברדיו על זה שיש נטיות בט"ו בשבט. אז התקשרתי לברר ושאלתי מתי עוד עובדים פה. אמרו לי שהם פה כל החודש. אז החלטנו יום אחד, יום יומיים, ובאנו לפה. זה הרגשה נפלאה. זה המדינה שלנו ואנחנו צריכים הארץ שלנו. אין לנו ארץ אחרת, אנחנו חייבים לעזור ולתרום כמה שיותר. Young Jews from all around the world came to the north of Israel to plant trees, an experience they will never forget. We came here with a group to help Keren Kayemet Israel to replant the trees that were destroyed with the war. It's really sad, but it's nice for us to help, you know, to make the country green again. The support of donors and volunteers for the north and its reconstruction has been remarkable, but more help is needed. אנחנו כמובן נצטרך מתנדבים נוספים, כי מדובר בהיקף נזק משמעותי גדול. מדובר ב-12,000 דונם. זה היקף לא פשוט. אנחנו גם צריכים לזכור שהשיקום נעשה בתהליך איטי, כך שיהיה לנו הרבה זמן לקלוט את המתנדבים. כשהתהליך הסופי של היער שיהיה כאן, הוא יהיה יער בר קיימה. יער רב מיני, ורב גיליני. We left the volunteers and we joined a group of soldiers from the Golani unit who, in anticipation of ט"ו בשבט, the festival of trees and nature, came also to help. ט"ו בשבט שמח! ט"ו בשבט שמח! And they told us what they did. I think that after all we did is teaching them to fight. All we do is teach them to fight. So it's a very nice change that they get something that is the opposite of fighting. To plant trees is life. So to recover the north that was hurt very badly in the war, I think it's a good feeling for them. אז באנו לשקם פה את האזור, וגם חוץ מזה זה יום חינוך לחיילים, שלא יבינו שצבא זה רק מלחמה. צבא זה גם לחנך את החיילים, ללמד אותם להכיר את הארץ. וזהו, עכשיו נתנו עצים, סיימנו, חוזרים לבסיס להילחם, כרגיל. From the mountain we could see the city of Kiryat Shmona that suffered continuous attacks during the war. We came here to visit the Golden Park, which is the green lung of the city. Karen Kayemet, together with Canadian donors, had been working hard in order to take care of its beauty and to make it flourish. הפארק זה עצם חלק מהתרבות שלנו. זה חלק מההוואי של המקום. בעבר כאן כן היו כאן צריפים, זה היה חלק מהשיקון שבהתחלה של קריית שמונה. אז חלק פשוט גדלו כאן, וזה מקום של לבילוי, קייטנות. וכאן כן היום, כאן כן חגיגות של יום העצמאות, מסיבות סיום של בית הספר, חגיגות מימונה.
טיולים של בית ספר, חלק מהשיעורים לאיכות השבעה מתקיימים כאן. היום יש כאן פרויקט יחד עם קקל, עם תלמידים של בית ספר שממש קרובים כאן לפארק, חטיבת הבניים ובית ספר דנצינגר. Tourism was one of the victims of the war. We talked with the owner of the recreational farm who explained to us how, after a bad season, and together with revitalization of the area, the visitors started to come again. החצי השני של אוגוסט לקח לאנשים עוד להקל שהסיפור נגמר, אבל ספטמבר, אוקטובר, נובמבר היו חודשים נפלאים, אנשים באו לחזק את הצפון. הרבה מאוד קבוצות הגיעו אלינו אחרי שהם ביטלו חופשות בחול ונופשים בדרום, והחליטו לבוא ולחזק את הצפון, בהחלט. השלב היותר שמח זה באמת עכשיו שלב הנטיות, אחרי שקרתו והכינו את השטחים לדילול, לראות פה תלמידי בתי ספר וסתם אנשים נחמדים שבאים לטעת, אז זה נחמד, זה נעים, ויש תקווה, יש אופטימיות. Expertise, hope and dedication are the main tools to restore the forests. אנחנו מצפים מהיער שיהיה יותר טוב ממה שהיה. אנחנו נוטעים הרבה מאוד חורש טבעי, בוסתנים, עצים שמתאימים לשטח. אנחנו לוקחים אפילו זרעים מהשטח, מרבים אותם במשתלה ומחזירים אותם לשטח בתור שתילים. אנחנו נוטעים פוליגונים, אזורים מאוד קטנים, כדי שאפשר יהיה לשקם את היער לפי תוכנית. אני חייב להדגיש שממשלת ישראל עסוקה בהמון דברים, בהמון דברים. וטוב שיש לנו את קק"ל, למען האמת. קק"ל למעשה מלווה את המדינה הזאת מאז היא וסדה. היא למעשה המוסד היחיד שיש לו את המנדט, בוודאי יש לו את המחויבות, ואני חושב שהם עושים את זה בצורה הכי טובה ומקצועית שיש היום במדינה בשיקום היערות. Karen Kayemet works with the support of everybody to help the forests recover their green beauty and to grow. From northern Israel, this has been Patricio Abramson for InfoLight TV and Karen Kayemet LeIsrael. In future reports, we'll show the projects that KKL implements in the region.